מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית מבצעת גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן בוקר טוב, מה קורה? בסדר, מה עניינים? בסדר, טונה סטארקיסט יצאו במבצע שבסגרתו מי שקונה מערה של שישייה או רביעייה או משהו כזה יכול לזכות בהגרלה חופשה המשפחתית ליורו דיסני מה הם עשו בקמפיין? מצחיק בחורה בשם מירי מתקשרת ומפתיע לבחורה בשם אראלה מבשרת לה שהיא זכתה והאראלה היא אומרת לה מה אני לא מאמינה בקיצור תשדיר אחד לאחד כמו התשדיר של אראלה מפעל הפייס גם יש שם חיקוי של אראלה כן לגמרי המירי הזאת יש לה קול כמו של אראלה גם המודעות בעיתונות כי היא בן אדם מה זאת אומרת? אז מה? לא יודע זה מוזר רגע שנייה אני אגיד שגם המודעות בעיתונות נראות אחד לאחד כמו הקמפיין ממש אותה כותרת מירי תתקשרי אליי באותה טיפוגרפיה ואותה צבעוניות של קמפיין אראלה מפעל הפיס וכמובן שקמפיין הזה לא מצחן בעיני מפעל הפיס הוא פנה באמצעות עורך דינו לטונה סטארקיס וביקש להסיר את הקמפיין באופן על איזה רקע? אחד, השימוש בסלוגן הוא שיבוש של הסלוגן שלנו שתיים, הקמפיין של סטארקיס מבלבל את הצרכנים וגורם להם לטעות שמדובר בעוד קמפיין של הפייס, כי מי שרואה את זה יכול לטעות ולחשוב שהפייס מגריל עם חומשה ליורודיסט. ואין לי ספק שאנשים מתקשרים לנו רגשים. שלוש, זה מה שאביעד בדיוק אמר, השימוש בשמה של אראלה הוא הפרה בוטה של חוק הפרטיות לגבי שימוש בשמו של אדם, ללא הסכמתו. לאראלה הנה מונופול על השם אראלה. לא, אבל יש איזשהו מונופול על השם אראלה בפרסומת, שהיא שיחת טלפון שמישהי מתקשרת למישהי אחרת כדי להגיד לה שהיא זכתה. בוא לה, זה בן אדם, זה לא... בסדר, אבל הבן אדם הזה שם את עצמו בפרונט של קמפיין במשך הרבה שנים, אז הוא כבר הופקע, לדעתי, הופקע מחזקת הבן אדם, והוא כבר אייקון ציבורי שאפשר להשתמש בו. אפשר להשתמש בו במגבלות מאוד מסוימות. הפייס טוענים שהם השקיעו מיליונים בקמפיין של אראלה, ולא יכול להיות שזה טונה תרחקב להם על ההצלחה. אני לדעתי האישית זה אחלה דחקה, אחלה קמפיין, מצחיק, מצוין, מותר, זה אני לא יודע ברמה המשפטית, אבל נראה לי בסדר, רחבו על ההצלחה של הפייס, כל סבב. אוקיי. זהו, עוד קמפיין שעלה השבוע בתשדירי רדיו וגם באינטרנט, שבר את האינטרנט באמת, מאות אלפי כניסות לאתר הזוי, אני לא יודע אם שמעתם על פולנטה על הים. זה מין דחקה כאילו שפרודיה על נדלן, לא הייתה לי סבלנות ללחוץ על זה אפילו. כן, לא, אז אתה לא היית חזר, אבל מי שלחץ דווקא נהנה, יש שם איזה בחור עזוי, באמת עזוי, הוא נראה כמו איש עסקים ממולח, שמספר לנו על הפרויקט החדש של האחים פולנטה, הוא עצמו קוראים לו ישראל פולנטה, הוא נקרא פולנטה על הים. שאומרים אתם רוצים לשמוע ולראות איך נראה הפרויקט שלנו, תלחצו כאן. מי שלא לוחץ, הוא מתחיל להתעצבן ואומר, חבר'ה, אינטרנט פה זה וג'רה, זה הרבה כסף, תלחצו. אז לוחצים על שירת הים, אז רואים אותו עושה הלו, הלו, ארטיק, ומשחק עם עצמו מתקות. לוחצים על שירה, על סאונד, לא יודע, כל השכפים, אז הוא עושה קולות של שכפים, ועל צור קשר, אז הוא עומד עם חבל ויוצר קשר. שמה זה? למה זה? אז זהו, לגלות או לא? היום זה נחשף, היום זה יחשף. נו, חשיפה ראשונה אצלנו בתוכנית. חשיפה ראשונה, מדובר בקמפיין של מפעל הפייס, של הלוטו, עם הלוטו גוצ'ים. שהחליטו להגיד, חבר'ה, מוכרים לכם פה, קשה להגיע, זוגות צעירים, קשה לכם להגיע לדירה, אז הנה... אתם מלאו לאוטו, ומחר תהיה לכם דירה. כידוע, כי כל מי שממלא לאוטו קונה דירה. קונה דירה. מה שהולך לקרות בסרט זה שאותו פולנטה נתקל בה, הוא מוכר דירה לזוג... עובד עליהם ואוכר להם איזה דירה קלוקלת. ועל אוטוגוצ'ים יוצאים ומתחילים... לקרות אשליית הזכייה זה לא לעבוד עליהם. על אוטוגוצ'ים ייתנו להם בראש. משרד פרסום מדבר מרחב ג'י הגיב לאירוע המביש שהיה בטיסת ישראל הראשון להגיב באמצעות הלקוח שלו השחר העולה. חייבים הטורק בטיסה, ככה המודעה, הכותרת במודעה, לא צריך להתעצבן, לטיול הבא, קחו איתכם השחר העולה בשפופרת, יפה. זה נחמד. חמוד, חמוד, ולסיום אחרון. בואו אבל נבין שאין שום קשר בין השוקולד שנמכר. כן. לטיסות שהוא בדרך כלל איכותי, לבין השחר העולה. הם הגיבו, אגב, בשחר העולה. שיש לו טעם של זיכרון וזיכרון של טעם, אבל בין זה לבין שוקולד, בוא.
ועוד לסיום אחרון, בעניין התגובות, שאתם כל כך אוהבים שמשרדי הפרסום מגיבים, אז על הסיור של משה גלמין בבית ראש הממשלה, ביתי לי, יצאו בפוסטים כאלה חמודים בחווי הרשת. ראיתי. שרה, השטיח קרוע, בואי לבחור עליך ולביבי, שטיח חדש, מגוון שטיחים מוצבים, במחירים מיוחדים, עכשיו בביתי לי. ראיתי, הערכתי את ה... הם עשו את זה ממש מיד אגב, זה כבר נמצא בפייסבוק שלהם איזה זמן. נכון. אבל... זה קצת פשוט מדי, אני חשבתי. מה? ברמת הביצוע? כן, לא, ברמת הביצוע, ברמת הרעיון. יש אחור בשטיח, בואי תקני. יש כאילו, ביתי לי דווקא בשנים האחרונות, הם נורא מנסים למתג עצמם כחדש. הקניינות שלהם הרבה יותר טובה, הם כאילו רשת עם הרבה יותר סטייל ממה שהיה להם פעם. וזה קצת פרסומת צ'יפ צ'יפ. כן, אבל ברמת, אתה יודע, תגובה פייסבוקאית מיידית כזאת, זה... איפוק זו תכונה שהיא לא מוערכת מספיק. מחירות הן תכונה שהיא חשובה למפרסם. מיתוג היא תכונה שחשובה למפרסם לא, אבל זה לא פוגע להם במיתוג. א', זה עשוי טוב, זה בצבעוניות, במדע, כל זה, גם הפוטושופ, הם נראה ממש באמת כאילו שרה וביבי עומדים שם באולם תצוגה של ביתילי, זה לא, עם הצללה והכל, השקיעו. אני לא מסכים שזה פגע להם במיתוג. קמפיין מחירות, מגוון ספות מוצבות, עכשיו החל מ-4,990 שקלים, שיהיה לכם אחלה יום, חברים. הייתה חנות בארצל שעושה את זה, הייתי אומר, יאללה, צחוקים, אבל ביתילי, הם כל כך עובדים קשה בשנים האחרונות, חרם עליהם. זה עובד להם? מה אני יודע? אתה חושב על... Who knows? לא יודע, ביתילי, ראיתי, אתה נכנס כל זה... הם נורא עושים, אני אומר לך, עבודת קניינות ומיתוג מאוד מאוד מוקדקת בשנים האחרונות. יש משהו יפה, כמו עם השוקולד שחר, בלהגיב לאירועים שקורים עכשיו, במיידי, זה נחמד לראות איך בכל מקרה עולם הפרסום עובר איזו אדפטציה להיות זריז וקטן ולא עכשיו מהלכים אסטרטגיים ותכנוניים ויש חודשים בישיבות זה במקביל, נכון זה מתארת בזה שקרו בזה גם שלקוחות ישחררו ולא שיהיו 9 ישיבות עוננות על סרט בין 30 שניות תודה רבה גולן יאללה יום טוב